שלום וערב טוב, היום אנחנו נעסוק, אני מקווה שנספיק לגעת ב4 פרשיות, מכיוון שכפי שבוודאי תשימו לב, או שמתם לב, ימי רביעי הבאים עלינו לטובה, זה לא מסתדר לנו. או שזה מוצא ראש שנה, או שזה ערב יום כיפור, וכו' וכו'. בקיצור, מה שאומר שאנחנו בעצם השיעור הזה, חותמים בשעה טובה את העיון שלנו בכתב הקבלה, ונעבור לחידש נעבור בעזרת השם להמשך לחידש של הפרשן הבא, בעיתו ובזמנו נפרסם גם את החידה הזאת. טוב, אז ככה, נתחיל בניצבים, פרשה שבית תהיה פרשה שלנו, ניגע בה, ואחר כך נעבור לדברים נוספים. ובכן, מתחילה הפרשה, מקום מספר 1 בפסוקים הבאים. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם וגומר לו וברכה בברית השם אלוקיך וגומר למען הקים אותך היו לו לעם וגומר. ואז אומר משה את הדברים הבאים: לא איתכם לבדכם אני קורא את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני השם אלוקיכם ואת אשר איננו פה עמנו היום. כלומר, אומר משה, תדעו לכם שמה שכרגע אנחנו מדברים על הברית, שזה הפסוקים שאחרי כן, תדעו לכם זה לא רק למי שנמצא פה אלא גם למי את אשר איננו פה עמנו היום. והשאלה קובעת מי זה אותו איננו פה. אומר לנו רש"י במקום ומצוטט על ידי כתב הקבלה מקור 2, איננו פה דורות העתידים להיות. כלומר, לא מישהו שאיחר לרכבת ולא הגיע בזמן ולא נמצא כאן. כלומר, לא מישהו שנמצא במרחב המדברי שלנו אבל פשוט פספס להגיע. לא. אומר משה, הכוונה שלי היא לא רק לעכשיו אלא גם עתיד. דורות העתידים להיות, גם איתם אני קורא את הברית, וכן תרגם אותו עמוזיאל, וכן פירש רבי יוחנן בן עזרא, ואז מנמק את זה הכתב הקבלה ואומר דבר כזה. למה להגיד את הדבר הזה? לכאורה, על פי הפשטות, היית אומר דבר כזה, אשר ישנו פה יתכנס כאן, ואשר איננו פה לא יתכנס כאן. אז אומר, זה לא יכול להיות. למה? אין לפרש איננו פה שלא בא הנה מחמת סיבה המונעת אותו מלבוא הנה. שהרי כתיב, אתם ניצבים היום כולכם, כל איש ישראל, על כוחה שהוא הדורות הבאים מעדות הכתוב עצמו. לקמן פסוק כ"א כ"ד, ואמר הדור האחרון לכם אשר יקום אחריכם וגומר על אשר עזבו את ברית וגומר אשר כרת. כלומר, אומר שתי סיבות לומר את הדבר הזה. קודם כל, שתי משלימות זו לזו. ראשית, בפתח הדברים עצמו כתוב, של הפרשייה הזאת כתוב מפורש, כולכם נמצאים פה. אז איך תוכל לומר, מצד אחד נמצאים פה, מצד אחד לא נמצאים פה. על כוחה זה מדבר על משהו אחר. חוץ מזה, שפיל לסייפה. מה כתוב שמה? כבר משה רבנו מדבר עכשיו על הדור האחרון. ולכן הדברים האלה הם תואמים אחד לשני וכו' וכו'. לכן בעצם זה חוזר לרש"י, שבעצם אמר לנו פשט לגמור. זה לא עניין של דרש, זה פשט גמור. חייבים לומר שהכוונה איננו פה לדורות העתידים להיות. וחותם ואומר הכתב הקבלה, ובחינם גמגם בזה אחד ממפרשי הפשט. ולמי הכוונה? אז האמת היא שאני לא בטוח בדבר הזה, אבל אני אצטט לכם אבן עזרא כבר הובן, נכון? במקור 2 בשורה השנייה, אז אומר שאבן עזרא אמר את הדבר הזה, אבל שימו לב, אבן עזרא מביא לנו בעצם עוד דבר. אני קורא ב3, את אשר איננו, אם אשר איננו, רק יבוא אחרינו. עד כאן זה כמו שרש"י אמר, זאת אומרת, לא שקורא את רש"י, אבל אותו דבר. ואז, אבל הוא מוסיף דבר נוסף, ואינו כטעם אומרים, כי רוחות הבאים היו שם. כאן שלל אבן עזרא באופן צפוי, הייתי אומר, אלה אמורות חצי מיסטיות, חצי סופיות, הייתי אומר, שאומרות שכוונה לרוחות וכו' וכו'. לא צריך להגיע לדברים כאלה. בוא, הפסוקים מדברים בעד עצמם, אז ייתכן שלזה הכוונה שהוא התכוון לאחד מפרשי הפשט, כי זה מתאים לומר מפרשי הפשט על אבן עזרא, אבל יכול להיות שיש גם פרשיות. בכל מקום, כמובן, נחזור לענייננו, הדברים כאן של רש"י הם פשוטו של מקרא. רש"י אמר את זה כדבר שאולי מישהו עלול לחשוב שזה איזשהו דרוש כזה, לא אומר, הפסוקים עצמם מעידים על הדבר הזה. יפה, מקור 4. אז בהמשך הדברים ממשיך משה ואומר ככה, כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ מצרים ואת אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם. הביטוי האחרון כאן הוא מאוד מאוד מוזר. פעמיים כתוב כאן מעבר. עברנו ועברתם. אז יש פה שתי שאלות. שאלה ראשונה, למה פעמיים? מה זה אשר עברנו, אשר עברתם? אבל חוץ מזה, זה לא רק פעמיים, אלא גם עברנו אנחנו, עברתם אתם. אז תחליט באיזה סגנון אתה מדבר. אני בכלל החבורה שאני לא בכלל החבורה, אני משה. בכלל החבורה או לא בכלל החבורה? עברנו, אנחנו כולנו ביחד. עברתם, זה אתם.
מה? מה הפשט של הפסוק? מה הכוונה? מה הם עברו? איזה גויים הם עברו? אני לא יודע, זה חוזר אותו עניין. זה לא הפשט. לא, זה משליך אחד על השני. אם אני ידע מה זה המעבר, אני ידע מה זה. מאוד מעט תראה שהדבר הזה לא כזה פשוט. כלומר, אני כבר אקדים את המאוחר לי בגלל השאלה שלך, שלא בטוח שהעברנו ועברתם זה אותו מעבר. אולי זה שני דברים שונים. מה הכוונה? אז אומר הכתב בקבלה ככה, אשר עברנו אשר עברתם. לדעתי, אין זה כפל לשון העברה והעתקה ממקום למקום. מה בדרך כלל חושבים? הכוונה היא, עברנו ממקום א' למקום ב'. עברתם ממקום א' למקום ב', ואז נשאלו כל השאלות שאמרנו. אומר הכתב בקבלה, לא. אני חושב שהעברנו הראשון יש לו משמעות אחת, והעברתם השני משמעות אחרת. למה אני חושב את הדבר הזה? אומר כתב הקבלה, סוף שורה שנייה, אם כן, האחד הוא למותר. אמרת שעברתם, אז מה אתה... עברתם, לא משנה, אבל אחד ממרת, אז מה... אתה חוזר פעם אותו דבר. אבל מילת עברנו עניינו כאן כמו ויעבירו קול במחנה. מה זה להעביר קול במחנה? הוא הלך ממקום למקום? הקול פתאום החליט ללכת מקצה אחד של המחנה לקצה של המחנה? מה? הוא לא עובר, זה לכאורה, נכון? מה הכוונה? או, לדוגמה נוספת, תעבירו שופר בכל הצבא, זאת אומרת, צריך לקחת פיזית את השופר, להעביר אותו מדן ועד באר שבע? ברור שלא זו הכוונה. מה הכוונה? אלא שעניינם ההכרזה בכל להודעת הדבר. הכוונה פרסום, כן? תעבירו שופר בכל הצבא, זאת אומרת, תיידע את הציבור בדבר הזה. או, ויעבירו כל במחנה, העבירו את השמועה, עד היום אומרים להעביר שמועה, נכון? העבירו את השמועה מקצה לקצה, לא לקחו אותה בתרמיל והעבירו אותה, אלא ידעו אותה. שעניינם הכרזה בכל להודעת הדבר. וישמש לכוונה זו גם בלי התקשרות מילת קול. זאת אומרת, תשאל אותי, רגע, בסדר, אבל זה כשאתה מדבר עם המילה קול, העברת קול, אבל כאן אין את המילה העברת קול. זאת אומרת, לא. תראה למשל שמואל א', אשר אנוכי שומע מעבירים עם השם. מה זה מעבירים עם השם? מה מעבירים? מעבירים את השמועה. זה הכוונה. פירש רש"י שם בשמואל, השמועה אשר עם השם מעבירים מוצאים עליכם. כן, אצל בני אלי, מעבירים מוצאים עליכם. ומזה העניין, כאותו דוגמה נוספת. אני אעביר כל טובי בכי תישא. זאת אומרת, פרשת כי זה כתוב, אני אעביר כל טובי. לא כתוב שם כל. ומה הכוונה? מה הוא העביר שם? לא העבירו חפצה, ולא העבירו גברה, בוודאי שלא. לא העבירו, מה העבירו שם? את הידיעה, את המידע, את האינפורמציה, את העביר כל טובי. וכן, עכשיו זולנו. וכן עברנו כאן, כלומר נודענו. את אשר עברנו, אשר עברתם. אז עברתם השני, הכוונה, הלכתם ממקצה לקצה, ממצרים ועד עכשיו, אבות מואב, כן? אבל מה הראשון? הכוונה, נודענו כל העניינים המפורסמים אשר נודענו בכל הגויים אשר עברתם ביניהם. חומו שתרגם אותם בזה וגבורן, הגבורה שלנו, דאבד לנה בן המאיה דאברדון. שימו לב שיונתן, או המיוחס ליונתן, הרגיש בדבר הזה. הוא מפרש בצורה שונה לגמרי את המעבר הראשון מאשר השני. בראשון גבורן, ובשני אברדון. זאת אומרת ככה, אנחנו יודעים שיש לנו כמה וכמה מידעים, נמצאנו אולי 2-3 מהם, שבאמת המידע על מה שקורה עם עם ישראל במדבר, במצרים, ביציאת מצרים, קראתם וכו', הגיע. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה, את אשר, מה? עשה אלוקים לישראל עמו, שרוצים לצאת למצרים. אז מה הוא שמע? קריאת ים סוף, והעמלק וכו' וכו'. מה הוא שמע? הוא שמע אינפורמציה, שמע. או אחר כך כתוב, חיל החזו של פלשת. זאת אומרת, המידע עובר. או רחב, כשמגיעים אליה ברגלים של יהושע, אומרת להם כי ידענו את אשר וכו' וכו'. כלומר, במילים אחרות, העולם סער, בלי אינטרנט ובלי עיתונים וכו' וכו' וכו'. בכל זאת, הנה, המידע עבר. יש דברים כנראה שהם, זה לא איזה דבר פה, דבר משמעותי מאוד, כל העולם משתנה. אז ממילא הדבר הזה לא יודע, אז זה מה קרה. אז מה זה אשר עברנו? מה שעבר עלינו. אתם אומרים דבר כזה, מה שעבר עלינו. מה זה עבר עלינו? לא שעבר עלינו משהו שהלך. עד היום אפשר להתבטא, אפשר לומר עד היום ככה, אשר עבר עלינו בדרך. מה זה עבר עלינו בדרך? עבר עלינו זה האירועים וכו' וכו'. בדרך זה הדרך שהלכתי מקום למקום. אז זה מה שכתוב כאן, זה לכן מה שטוב שמקרא. לפי זה מה שכתוב כאן, נחזור לפסוק. אתם ידעתם, כבר אומר משה רבנו להם, אתם יודעים הרי מה קרה? את אשר שהיו במצרים, זה דבר אחד. חוץ מזה, את אשר עברנו בקרב הגויים אשר... כלומר, העברנו הראשון זה סוג של היסטוריה. מה קרה? 40 שנה של אירועים מיוחדים ביותר. אשר עברתם, כן, מכאן ועד שם, היו המון דברים. זה יציאת מצרים, וכו', כל הדברים המדבר וכו'. אז לכן בעצם שני דברים שונים לגמרי, עברנו ועברתם. יפה.
דווקא מדבר על מואב, שיחות לאור, על הדברים האלה שעברו בגויים. גם. במדבר עצמם לא עברו בקרב גויים. מה לא? במדבר עצמם לא עברו בקרב הגויים. לא משנה, בסדר, עברו הרבה מאוד הרפתקאות. זה הכוונה. טוב, עכשיו, מקור 6. ויאמר השם אל משה, הנך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ אשר הוא בשמה בקרבו, ועזבני, והפר את בריתי אשר קראתי איתו. וחרה פי בו ביום ההוא ועזבתי והסתרתי פניי מהם והיה לאכול ומצאו רעות רבות וצרות ואמר ביום ההוא הלא על כי אין אלוקי בקרבי מצאו נראות האלה ואנוכי אסתיר פניי ביום ההוא על כל הרע אשר עשה כי פנה אל אלוהים אחרים. ואז מציין הכתב הקבלה שאלה נפלאה, באמת ממש נפלאה, של רבי עזרא פיג'ו. רבי עזרא פיג'ו היה באיטליה במאה ה-17, הוא בא לגידולי תרומה, אחד מהספרים היותר פלפלניים בעולם הישיבות. זה ספר מדהים מדהים מדהים. בקיצור, זה הלומדס הישיבתיים, הוא הקדים אותם. ממש ככה, ממש כל הבריס וכולי נמצא שם. זה פשוט מדהים, זה באמת, לומדס הכי מפולפלים. אז ככה. ויש לו ספר נוסף שנקרא בינה לעיתים, שזה על התורה. אז שם, בבינה לעיתים, מאיר רבי עזרא פיג'ו את הדבר הבא. ואנוכי אסתר, כלומר אנחנו נמצאים כאן מתוך מה שקראתי בשש בפסוק האחרון. אז אני אקדים ואומר, שימו לב שהפסוק האחרון הוא כמובן אחרי הפסוק שלפניו. מה כתוב בפסוק שלפניו? חרה פיו ביום ההוא ועזבתי והסתרתי פניי מהם והיה לאכול צורות ובצורות ואמר, זה הנקודה הראשונה, ואמר, מה אומר עם ישראל? אמר ביום ההוא הלא כי אין אלוקי בקרבי מצאו נראות האלה. כלומר, למה אני חוטף? אני חוטף כי אני לא בסדר. גרמתי לסילוק שכינה, תוצאה מכך אני חוטף מה שאני חוטף. ואז מה קורה? אנוכי, אומר, אסתיר פניי ביום ההוא על כל... תגיד, מה זה הדבר הזה? אנחנו עכשיו בסרט, בימי הסליחות. עם ישראל מתוודה, עם ישראל אומר, מכה על חטא, אומר אני לא בסדר, אז עכשיו ככה אתה מתנהג אליו? פלא עצום, בשבע. כבר צווחו על זה, שורה שנייה בשבע, כבר צווחו על זה, אם הם מודים ואומרים הלא על כי אין אלוקי וגומר שהוא החלק העיקרי בתשובה, איך בשכר זה, כבר זכר במובן האירוני, כן? בשכר הזה אמר, ואנוכי אסתיר פניהם מהם וגומר. איך אתה אומר דבר כזה? הרי לכאורה זה, אתם רואים שזה עוד פעם אחת הדוגמאות שבלא ספק, לא ספק, אבל מהדהד הזמנים האלה, כן? פרשת ניצבים וילך, זה הזמן של 10 ימי תשובה, של ימים נוראים וכיוצא בזה. אז הנה, אז זה פלא עצום. אז ככה, אז זה שאלה ידועה. עכשיו, מחם ישב אותה רבי עזרא פיג'ו ויראה. ומה שיש לדייק אומרו, אסתיר פניי ביום ההוא, ולא אמר ממי תהיה הסתירה הזו, ההסתרה הזאת. כי לאל אמר, והסתרתי פניי מהם, שפירש שההסתרה תהיה מהם. אבל כאן אתה מדבר, תחזור למקור 7. מה כתוב כאן? בפסוק שלפני האחרון, כתוב, והסתרתי פניי מהם, והיה לאכול וגומר. זה דבר אחד. פסוק שבו עליו אנחנו מתקפים, בפסוק שאחרי כן, אסתיר פניי. לא כתוב מהם. אנחנו בדרך כלל מבינים שפסוק שני מוסר על פסוק ראשון. אז ממילא מהם הראשון הוא... אבל אומר, אתה לא, שים לב, שבשני זה לא כתוב. לכן נראה, ממשיך רבי עזרא פיג'ו, לכן נראה, שהכתוב פירש ההסתרה ממי יסתיר, ומובנו הוא ממש להפך, כלומר להפך מה שבדרך כלל מפרשים אותו. והכוונה, כי אף על פי שבעבור פשעיהם יסתיר פניו מהם, וימצאו רעות רבות וצרות, ובני צוק העיתים כי יצר לו. אז יתעורר להכירה שמה ומרדו, ויודה ויאמר כן ביום ההוא ולא קודם הלא על כן אלוקי בקרבי מצאו נראות האלה. ומראוי היה שלא תהיה לו תשובה הזו. למה? כיוון שהיא לא בעיתה, היא מחמת ההכרח, אלא שישארו רעותיו ופשעיו בעבודתו הנוכרי, בתוקפם וחוזקם לפניו יתברך להענישה, להתמיד בעוד שם. כלומר, מה בעצם קורה כאן? קורה כאן שהפסוק שאמרנו הלא על כי אין אלוקי בקרבי מצאו, ממה הוא נובע? מהמצוקה. מזה שהקדוש ברוך הוא מסתיר פניו, ומה קורה כתוצאה? מצאו רעות וצרות. לא תשובה מאהבה, בקושי תשובה מהירה. אתה חוטף מכות, נו, מה? גם במצב כזה לא תגיד שאוי ובוי, לא תצעק. ברור שאתה צועק. אז מה היה המקום לומר? היה המקום לומר, זה תשובה זה. זה תשובה זה אילוץ, זה כורח. מזה זה נובע. וממילא תשובה כזאת לא תתקבל. וידאו כזה לא יתקבל. מכל מקום אמר יתברך, אני אעשה כעניין מאמר המשורר, כבר דוד המלך בתהילים, הסתר פניך מחטאי וכל עוונותיי מחטא. שימו לב על ביטוי הסתר. הקדוש ברוך הוא מעלים
מסתיר את העוון. ככה אמר דוד המלך, שבעצם יש פרוצדורה, יש מנגנון גם של הסתרת עוונות. שהסתר פנים מחטאים, שהיא ממש מחויה עוונות, שמעביר מכנגד בהם, לא יביד עוד בהם. אז זה כמו דוד המלך כדוגמה, אותו דבר כבר כאן. כן, אנוכי אסתיר פניי על כל הרעה, תהיה הסתרה על הרעה שעשו, שלא אראה ברעתם שעשו בפנותם לאלוהים אחרים, ולא יזכרו עוד העוונות כאילו לא היו, כן, כאילו לא היו, כי תועיל להם תשובתם זו, לא תשובתם. זאת אומרת, שם הפירוש של הפסוק האחרון מתהפך לגמרי. מה זה אנוכי אסתיר? לא אסתיר מהם, אלא להפך, אני אבוא לכתב בזה שאני אסתיר את מה? את העוונות. אנוכי אסתיר פניי מהעוונות על כל הרע אשר עשה, את כל הרעה. מה זה כל הרע אשר עשה? את כל העוונות. ממילא אשר כי פניי לא ימרים, אני אעלים את זה, אני אתעלם את זה וכו' וכו'. כלומר בעצם מדובר בשני דברים שונים לגמרי. הפסוק הראשון הוא באמת הסתרת פניי מהם, כלומר יש הסתר פנים, וממילא כתוצאה מהסתר פנים כתוב מהם, אז יש הסתר פנים מהם, וממילא מה כתוצאה? התוצאה היא נורא ואיומה, שכתוצאה מכך יש מכות רעות. ואז מה התוצאה? ווידוי, עם ישראל מתוודה. עכשיו, שמא תאמר, כשברוך הוא יאמר לך, לא, זה לא וידוי, זה לא תשובה, זה לא, אני לא, להפך, כשברוך אומר, גם אני מוכן ללכת בדבר הזה. ומה הוא עושה? מה עושים עם הרעות? מה עושים עם העוונות? מה עושים חולים? שם אותם בצד. אנוכי אסתיר פניי, ממה? לא מהם, להפך. מהם דווקא הוא שם אליהם לב. קיצור, יש פה סנגוריה עצומה, גם פשט או לא פשט, תחליטו בעצמכם. ביאור מאוד יפה, סנגוריה עצומה, שגם מדויק בכתובים, קודם כל השאלה למה, זה פלא עצום, וב' מדויק בכתובים בזה שהמהם כתוב בהתחלה ולא כתוב בסוף. אז זה הביאור של בעל הבינה לעיתים. עכשיו מציע כתב הקבלה ביאור בשלו. אני ממשיך בראש הטור השני, בסוף שורה שנייה, לי נראה שהוא, כלומר הפסוק האחרון, מחובר עם מקרא של לפניו, אבל באיזה אופן? בטעמו. ביום ההוא יכירו וידעו שמצאו הרעות האלה בשביל שאין אלוקים בקרבו, שמסולק מהם השגחת השם. דבר ראשון. גם זאת יכירו וידעו שבדין אני מתנהג בהסתרת פנים, על אשר עשו את הרע לקנות אלוהים אחרים. זאת אומרת, בעצם הוא מחבר את הדברים ככה, והפסוק האחרון מחובר לזה שלפניו. זה חלק מאותו עניין, מה? חלק מהאמירה שלנו. בדיוק, זה חלק מהאמירה שלנו. מה אמר ביום הוא? אמר ביום הוא, על כי אין אלוקים בקרב מצאו הנרות האלה, ואנוכי אסתיר פניי ביום הוא. זה אותו המשך. זאת אומרת, בעצם עם ישראל אומר מה? מה הוא אומר? הוא אומר, למה זה קרה לי? כי אין אלוקים בקרבי הרעות האלה. ולמה זה קרה לי? כי הסתר פנים. זאת אומרת, אדם אומר, רחמנא ליצלן דוגמה, השואה, ממה נובע? מהסתר פנים. אז זאת אומרת, אני רואה מכות רעות, מצאוני הרעות, ומה זה? זה הסתר פנים. לכן זה בעצם חלק מאותו עניין. ומה? לכן, יש עוד אחד. המפרשים הבינו מקרא הזה למאמר השם. הם חשבו שהפסוק הקודם זה עם ישראל. הפסוק הזה זה התגובה של השם, ולכן נתקשו איך יבוא עונש אחרי שמודים על פשעם, שיוכר אבינו כמו שאמרנו לעיל. אבל לעומת זאת אני שאומר ואמר זה מבוא, זה פתיח לשני הפסוקים, אז ממילא כל זה חלק מהאמירה של עם ישראל. אז כושי מעיקר עליתא. זאת אומרת, ההסתרה הזאת היא חלק מהאמירה של עם ישראל, הוא חווה את ההסתר פנים. כן. אבל איך זה מסתדר עם ואנוכי? גם זה ציטוט של עם ישראל, למה הם אומרים ואנוכי? אתה צודק, הערה נכונה, אבל אומרים את זה בשמו. הוא אומר, זה כנראה בגלל שברוך הוא אמר, אנוכי אסתיר. הוא מקיים את מה שהוא אמר. הרי מה הוא אמר בשני פסוקים לפני כן? חרפי והסתרתי פניי מהם. אז הנה, הוא מימש את זה. הוא אמר לנו שיהיה הסתר פנים, באמת הוא היה הסתר פנים. זה סוג של תשים גרשם לפני ואחרי. אנוכי אסתיר. יפה. אז זה כבר יצאנו לידי חובת ניצבים, והפסקה האחרונה הייתה מוילך. מה? אנוכי אסתיר פניי, בגלל שזוג הדין. כן, אבל זה גרשיים. כן, החלק הראשון, אנוכי אסתיר פניי. בדיוק, זה המימוש. איך זה בא לידי ביטוי? אנוכי אסתיר. כן. יפה. 8. ואנחנו עוברים לפרשת האזינו. האזינו השמיים ואדבר את שמע הארץ עם רעפי, יערוב כמטר לקחי תזעק קטן לימתי, כי שעירים עלי דשא חרבים עלי עשב, ואז הפסוק שנוגע לנו, כי שם השם אקרא, הבו גודל לא כן. מה זה שם השם אקרא? מה זה אותו שם השם אקרא? אז אומר הכתב הקבלה ב9 ככה. שם השם, לדעתי הוא שם תואר אל התורה. זאת אומרת, זה לא דווקא י' כו' או שם של עין ב' או משהו דומה, לא. הכוונה תורה, כי. כמו שהתורה למעלתה הנכבדת לבלתי תכלית, נקראת תפארת, הוד, הדר, חמדה, גדולה והגבורה ותפארת זו מתן תורה גמחות נ"ח.
זאת אומרת, יש לתורה כל מיני כינויים ותיאורים ושבחים. ככה מתוארת במילת שם, שיורה גם על התהילה והתפארת. לדוגמה, כתוב כמו אנשי שם, כתוב בספר בראשית, אנשי שם. מה הכוונה אנשי שם? אנשים גדולים, חשובים, משמעותיים וכדומה. אז מה זה שם? לאו דווקא שקראו להם ראובן או שמעון. לא השם הפרטי שלהם, אלא שם בארץ. יורה גם כן. כמו אנשי שם, לתהילה ולשם ולתפארת. מה זה כן, באותו דבר, בדברים כתוב לתהילה ולשם ולתפארת, כן? האדם הזה יעשה לו עצמו שם, וטעם שם השם, יקר בעיני השם, כן? מאמרם אורייתא כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת שמותיו? להגיד שכל אחד ואחד מהם זה שם? לא, אלא הכוונה גדולתו של הקדוש ברוך הוא, תפארתו. אז מה, אוקיי, אז הבנו נניח ששם זה התורה, אבל מה הרעיון כאן? מה העניין כאן? זאת אומרת, המכוון בזה. אחרי אומרו, לפני זה, יערוב, כבר פסוק לפני כן, יערוב כמטר לקריא תזל קטר לאמרתי. מה זה? שיתפלל בזה שיהיו דבריו כטל ומטר שלא ישוב ריקם, כי אם ירבו את הארץ, ככה דבריו יעשו בליבות השומעים להולידם ולהצמיחם אל כישרון המואסים. עושים מקרא זה לאמור, כי לקחי ואמרתי אינם, ומשה אומר, אינם דברי עצמי אשר מליבי הוצאתים, אבל הם דברי אלוקים חיים, היותר נכבדים ויקרים. כלומר, לא סתם דברים, זה לא רק שלא דברים שלי, דברי השם, דברים חשובים מאוד. עד כי גם בעיני השם הוא דבר נחמד ויקר, וזהו כי שם השם אקרא. מה שאני קורא לכם הוא יקר גם בעיני השם. השם עצמו מחשיב את זה כשם. לא בכדי, הסתכל באורייתא ברמב"ם וכו', אורייתא זה דבר מאוד מאוד חשוב. אז הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, שם זה ביטוי לדבר גדול, עצום ומשמעותי. אז הנה, שם השם. אני אומר לכם, מה שאני אומר לכם, אומר משה רבנו, זה שם השם. הקדוש ברוך הוא אמר, בעצמו הוא מכנה אותו ככה. ובמחילתא דרשב"י, שכולנו כבר יודעים שזה הזוהר, אם שכחנו שם אלוקינו, אומר הזוהר, דהי אורייתא, דהי שם אלוקינו. אז הנה שהזוהר אומר את הדברים בצורה מפורשת, שהשם השם, מה זה אותו שם? שם הכוונה לתורה. ולסיבת גודל יקרת ערכה, החיוב עליכם לתת גדולה ותודה אלוקים אשר נתן לכם דבר נחמד כזה. כבר, זכיתם לקבל דבר כזה, תגיד שכוח, תגיד תודה. עכשיו הוא מחבר לדבר אחר, ואני הבאתי את זה בעיקר בשביל הדבר הזה. והנה, הגמרא בברכות אומרת, מניין לברכת תורה לפניה. הגמרא שואלת, לגבי ברכות שונות, מה המקור שלהם? דרבנן, רוב ברכות הם דרבנן, ומיעוטן דאורייתא. אז הגמרא דנה בכל דבר ודבר, וגם לגבי ברכת התורה. אומרת הגמרא, מה המקור לכך שצריך לברר לפני? אז אומרת הגמרא, מניין לברכות ברכת התורה לפניה, שנאמר כי שם השם אקרא. אז לכאורה, מה הקשר? אז בסוף מה, כי שם השם אקרא, אז אבו גודל אלוקינו, תגיד תודה, תגיד משהו, אז זה הברכה. אבל הוא אומר, והוא כפשטה לפי האמור. כלומר, לפי מה שאמרנו כרגע, הביטוי כאן, הפסוק אמר ממש הדבר הזה כפשוטו של מקרא. למה? כי מה כתוב כאן? החז"ל אומרים לנו, מניין ברכת תורה שהיא אומר, כי שם השם אקרא. מה זה שם השם? לפי זה מה זה? התורה. אז זאת אומרת, שם השם זה לא איזה, כמו שאמרנו, אחד מהשמות של שם של י' כו' או שם של עין ב' או שם וכיוצא בזה. לא, ממש לא. זה השם הזה, זה התורה. אז מה התורה? זה מה שכתוב כאן. לכן מה יוצא כאן? שבעצם דברי חז"ל שנראים כאיזה מדרש כזה, דרש כזה, לא מעוגן בכתובים. פה הוא מעוגן בעצם בכתובים. הוא כפשט לפי האמור, שזה בעצם מחזיר אותנו למגמתו של הכתב הקבלה. אומר ככה, מי שלומד את הגמרא שם אומר, בסדר, אוקיי, חז"ל דרשו מה שדרשו, אבל בעצם בוא, מה הקשר בין זה לבין פשוטו של מקרא? אומר, לא, זה פשוטו של מקרא. אני הוכחתי לך שגם בלי קשר לדברי חז"ל, שם זה התורה. אז מילא, זה מה שכתוב כאן. לכן זה מאוד מאוד טועם לשיטתו. העין של פירוש רש"י, ובזה המקרא מחובר עם מה שלפניו. זאת אומרת, בזה, גם בפסוק הזה מחובר עם מה שלפניו לגבי האמרתי והטל וכו' וכו'. יפה. טוב, אני אדלג, בקוצר הזמן, כי אני רוצה להספיק משהו, אז אני אדלג על 10 ו-11, תראו בעצמכם, זה דברים נחמדים, שם הגר"א וכו'. 12. אז אני עכשיו עובר מהאזינו וזאת הברכה. 12. וזאת הברכה אשר ברך משה איש אלוקים מבני ישראל לפני מותו. ויאמר, השם מסיני בא וזרע משעיר לעמו וגומר. אף חובב עמים כל קדושה בידיך, והם תקעו לרגלי ארצם בדברותיך,
תורה ציווה לנו משה מראשה קהילת יעקב, ויהי בישורון מלך, בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל. אז הפסוקים האחרונים או המילים האחרונות היה כאמור לגבי ישורון, ויהי בישורון מלך. עכשיו 13, כתב הקבלה. תורה ציווה גומר ויהי בישורון, המפרשים יחברו מקרא זה למה שאמר מלפניו, יישא מדברותיך, כלומר מה הן המדברות או המדברות, כלומר הדיבור, הנושא אשר יקבלו עליהם, אז זה אמר תורה ציווה. זאת אומרת, זו תשובה לשאלה, כתוב יישא מדברותיך, מה זה? תורה ציווה. והוא קשה מאוד. איך משה עצמו יאמר תורה ציווה לנו משה? כלומר, תחזור לפסוק. מה בעצם כתוב כאן? שמשה אומר תורה ציווה לנו משה. פסנישט, זה ביטוי קצת מוזר, שמשה אומר תורה ציווה לנו, תורה ציווה לנו. בסדר, תורה ציווה לנו משה זה קצת קשה. זה לא בלתי אפשרי, כן? אבל זה הרע. וכן, מה המשך הדברים, וכן מאמר ויהי בישורון מלך, כן? בפסוק האחרון. אז למה, מה הבעיה כאן? אז כאן יש בעיה ידועה. שאמר אחרי זה, יקשה מאוד לפירושם. למה? כי לדעת רבותינו בכמה מקומות הוא חוזר על משה. מי זה אותו מלך? אז יש בזה דעות שונות, אבל כבר במדרשי חז"ל הקדומים, כבר בספרי למשל, נאמר ויהי בישורון מלך, הכוונה למשה, וזה דיון בפני עצמו בגדרי מלך, שלכאורה אפשר ללמוד את הדברים, האם אפשר ללמוד את הדברים האלה ממשה, שמשה היה גם מלך, אחר כך זה אמר גם לגבי יהושע, לא ניכנס לדבר הזה, אבל מכל מקום, זה במקומות רבים מופיע שויהי בישורון מלך, הכוונה למשה. לדעת רבותינו חג קוד, חוזר למשה, כדית בשמות רבה. משה זכה למלכות, כדכתיב בישורון מלך, יוכבד את המלכות, משה מלך, שנאמר ויהי בישורון מלך, וכן לרקמות למלך זה משה נקרא מלך, כמו שהוא בישורון מלך, אמר בה ויקרא בה, מלך אסור ברתים זה משה, כדכתיב בישורון מלך, אמרו במדבר בה, אמר כשבוכו למשה, מלך הסיתר לראשו מלך, ובשבועות אין מוספין אלא במלך, כתב הרמב"ם, בפירושו, כלומר פירושו למשנה, ומשה מלך היה, ולאו נאמר ויהי בישורון מלך. אז זאת אומרת, הדבר הזה מופיע כמה וכמה פעמים וכמה וכמה מקומות. אז עכשיו הוא שואל, איך יאמר משה על עצמו ויהי בישורון מלך? זה קשה. עכשיו הוא אומר עוד פעם, זה הערה, זה לא קושיה, אבל זה הערה. אבל לכן הוא מחדש חידוש יפה מאוד ומקורי מאוד. לכן, נראה לי כי שני פסוקים אלה אמרו עדת ישראל, אחרי שומעם הדברים הנעימים היוצאים מפי רועם הנאמן, לספר בשבחם מהתנהגות אבותו יתברך עמהם, ומהכנעתם לפניו לקבל ולמלכותו עליהם, נתפעלה כל העדה לדבר מגודל מדרגת משה, ונכנסו בתוך דבריו, כלומר כסוג של קטעו את דבריו, נכנסו בתוך דבריו, לקרוא בהתלהבות נפשותם לאמור, תורה ציווה לנו משה וגומר, ויהי בישורון מלך וגומר. כלומר, בעצם, נחזור למקור 12. מה כתוב כאן? אומר משה, ויאמר, השם משנאיו והזרים לעמו, אף חובב מכל ג'וב ידיך, והם תקול אצלם ודרבותיך. עד כאן דברי משה. עוצר אותו עם ישראל. תורה ציווה לנו משה מראשה קהילת יעקב, ויהי בישורון מלך בספר שם 1:16. זה כבר לא חלק. מה? יש תקדים לזה? שמה? שחלק מהפסוקים זה תגובה של בני ישראל? כבר הבאנו את זה היום. קודם כל, ודאי שיש. שירת הים. שירת הים נעשה בצורה כזאת, שזה גמרא מפורשת. אבל יש ודאי שתגידים כזה, עוד היום אמרנו את הדבר הזה קודם כן, באנוכי אסתר אסתיר. אבל בעצם זה חידוש גדול, פה כאילו אתה קורא את זה ברצף, נכון? ופה מדבר שבסוג של דיאלוג. נחזור להמשך כאן, לאיפה שעצרנו. עכשיו, ותא בהתאסף וגומר יחד וגומר על יום מתן תורה. זאת אומרת, הכוונה כאן, שיתברר לכל העדה גודל מעלת משה, שבו לבד בחר שמכל ישראל קראו שלא היה בכוחם לסבול קבלת התורה כמו שלבדו, עד שאמרו עליו כל העדה קרא ואתה הוא שמע את אשר אמר השם לוקח ודבר אלינו, כן, פרשת ויתחנן. וראיתי לו נתן מזה בתרגומו על פסוקים אלה וזה שונו, אמרין בני ישראל. מה אומרים? מה כתוב כאן בפורה מפורשת? אומר יונתן בדיוק את הדבר הזה, אמרין בני ישראל, אורייתא פקיד לנו משה וכו', והוא אב המלכה, דתו מבוארת. שני פסוקים האלה הם מאמר המקהלות קור, זאת אומרת המקהלה, כן? כלומר, לא החזן, לא הפייטן, אלא הקור, הקפלה, כן? הם אומרים כדברנו. אז אם כן, נצאנו כאן למדים חידוש גדול. ההערה הייתה על האמירה שמשה אומר תורה ציווה לנו משה, משה אומר ויהי בישורון מלך, אז אמרתי, זה לא קושיה, אבל זה הערה. והתשובה מאוד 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 מקורית, מאוד מעניינת. הוא אומר דבר כזה שבעצם צריך לקטוע את הדברים. החלק הראשון עד החלק הזה, זה הנאום של משה, זה האמירה של משה, זה... ואז
פורץ, עכשיו נקרא לזה, פורץ את המקהלה, ואומרת, לא, ואומרת, עכשיו אנחנו דברים שלנו, איזה התלהבות, איזה התפעלות, תורה אצל משה, משה קנה יעקב, ושמעון מלך, וגומר וגומר. אז מילא כל הקושיה נעלמה. טוב, אני אדלג על מקור 14, כי אני רוצה להתעכב על מקורות 16 ואילך. סיים בעל הכתב בקבלה את פירושו לתורה. ואז יש לו כאן תוספת שהיא כללית. היא כבר לא קשורה לפרשיות עצמם, אלא ממבט על. וכאן יש לו הערה מאוד מאוד מעניינת, וגם יישוב מעניין. ולכן זה נקרא כאן ב-16 תוספת דברים. אבל כמובן זה מופיע במקום עצמו. אמר הצעיר יעקב צבי, כלומר הרב מקלנברג, ראיתי מקשים על דברי המסורה שבסוף ספר שמות וספר דברים, ואחרי התבוננות אין בדבריהם כלום, לכן לא נמנעתי להציג הדברים בזה. צריך להסביר. פה אין הכוונה כאן למסורה במובן של מה שאנחנו יודעים, מסורה של קרי וכתיב וניקוד כזה, ניגוד כזה וכיוצא בזה. לא, שונה וכיוצא בזה. לא, אין הכוונה לזה, אלא הכוונה מיד נראה למשהו מסוג אחר. שימו לב, הוא מפנה אותנו בעצם למסורה שבסוף ספר שמות וסוף ספר דברים. לא על בראשית, לא ויקרא ולא במדבר. מה העניין? העניין הוא כזה, לשון 17. מה? במי זה מסורה? רגע, מיד תראה מה הכוונה כאן, זה סוג אחר של מסורה, מיד תראה. זה משהו אחר לגמרי. ולא בדיוק אנחנו יודעים, את הדברים שאני נקרא בדקות הקרובות, לא בדיוק יודעים מי עשה את הדבר הזה, אבל תראה, זה משהו אחר לגמרי. זה לא, אין ספק שזה לא המסורה שאנחנו קוראים למסורה, זה משהו אחר. 17. לשון המסורה בסוף ספר שמות, סכום פסוקי דספר שמות, 1209 ארת סימן. ארת זה א', כלומר זה 1000, ו-209 סימן. כלומר, באה המסורה, כמו שהוא קורא לה כאן, ומסכמת לנו כמה פסוקים יש כאן. 1209. תדע לך את הדבר הזה. עכשיו זה חשוב, לא רק מצד האינפורמציה האינטלקטואלית. לפעמים זה חשוב כדי לדעת שבאמת כתבת את כולם ופיסקת אותם וקיטעת אותם בצורה נכונה, לפעמים זה חשוב. הסכום פסוקי ספר שמות כמה הוא? 1209. וחציו, אלוהים לא תקלל, שבמשפטים. הקשה החכם הרבה, שאם נצרף יחד מספר הפסוקים כפי הרשום במסורה, בסוף כל פרשה ופרשה, לא תעלה כי 1206. כלומר, הוא שואל ככה, בסופו של דבר, יש רק בטוטל של הספר 1209. אבל אותה מסורה כותבת לי בסוף כל פרשה ופרשה גם כן את המניין של פרשת שמות ופרשת וארא ופרשת בו וכו' וכו', ואני עושה מתמטיקה, זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה. לא יוצא ככה. אז איך אתה עצמך סתר את עצמך בני ובי? תראו איך מפסקים את עשרת הדיברות גם. זאת אפשרות יפה, כן? אבל למה הוא עושה ככה וככה? או ש. זה חצי תשובה. כן. יפה. עכשיו, נמשיך. אז זה לגבי מסורה של ספר שמות. ובמסורה סוף דברים, כתוב, פסוקי ספר דברים 955 הנץ סימן, כן, ה' הראשונה, סליחה, ה' נון זה ה-900, והצדיק זה לא, למה זה סימן? צדיק 950. מה? צדיק זה 900. צדיק זה בדיוק, צדיק זה ה-900 ונוני זה ה-55, יפה. אז זה לכם, כי זה סימן, כן? זה סימן. אז שוב אותו דבר, 955 סימן, הנץ סימן וחציו, ועשית על פי הדבר שיגיד לך, הקשה הרבה, שהרי בסוף כל סדרה וסדרה, מסרו מספר הפסוקים אותה סדרה, וראשי נצרפם יחד, יעלו מספר הפסוקים מכל ספר דברים, 992, עד כאן. זאת אומרת, שוב, אותו עניין, תיקח מה שכתוב בסוף פרשת דברים, ופרשת בית חנה, ופרשת עגל, וגומר, ותגיע מספר אחר, אז יש פה תרדי סרטי. יפה. עד כאן קושת הרבה. משיב בעל הכתב בקבלה דבר כזה, טעה בזה טעות גדולה. למה? יש בו הסבר, מיד נראה שטעות גדולה ואחר כך פרשנות. קודם כל טעות גדולה. למה? כי חשב מספר הפסוקים הנמסר סוף פרשת וילך לסך 70, ובאמת אין בוילך רק 30 פסוקים. ו70 שאמרה המסורה הוא עם פרשת ניצבים שהם מחוברים יחד. ופה זה באמת, כמו שאמר, טעות גדולה. פרשת ניצבים יש 40 פסוקים, קרא בשבת. פרשת וילך 30 פסוקים, לכן יש פרשת שבת שוב, שומש וילך.
30 פסוקים, ולכן אתה לא יכול ללחוץ את הסבב בשני ראשים, גם לספור 40 וגם לספור 70, זה לא הולך ככה, זה ברור שזה טעות גדולה, זה טעות, בסדר. אבל בואו נעזוב את הטעות הגדולה הזאת ונחזור לשאלה העיקרית. מה הייתה השאלה העיקרית? שבעצם החשבון לא מדויק. 1 מ-2, אתה לא יכול לומר בסוף ספר דברים, בסוף ספר שמות, מספר שלא תואם את הטוטל של כל פרשה ופרשה. יפה. ובאגרות ישר רג'איו, כפה. אז כותב ככה. זה לא רג'איו שדיברנו בזה, זה לא בזה הפיצ'ו, זה רג'איו, כן? זה כפה. ובכן, ובאגרות ישר כתב. מה שנמצא סוף ספר שמות ארד סימן, תאמרו, שהרי יש בו 1210 פסוקים. כמו שיש להוכיח, הוא הולך בכיוון אחר להוכחה, מן המסורה עצמה. למה? שכתבה על פסוק אלוהים לא תקלל 12 פסוקים. ואם זה 12 פסוקים, אילו היה מספרם ארד, היה יכול להיות פסוק, כי זאת לבדה חצי הספר. כלומר, זו עוד שאלה, כן? המיקום של החצי לא נמצא במקום הנכון. וכן, מה שנמצא בסוף ספר דברים הנעצימה, תאמרו, כי מספר פסוקיו תתקנ"ו 956. וגם פה יש ראיה מן המסורה עצמה, שגדל פסוק ועשית על פי הדבר, חצי 10 פסוקים, וזה לא היה, וזה לא יהיה, כי אם ביום מספרם תתקנו. אז זה עוד שאלה. אז גם פה המספר לא מסתדר. ועוד תמיהה שלישית, והוא, שאמרה המסורה ככלל, מניין כל פסוקי התורה עולה 5,855, וסימנם החמה, והוא תמוה, כי מספר האמיתי הוא ה' תתמ"ז, כמו שמניתי כמה פעמים עד כאן. באגרות ישר אומר לנו, מניתי, ספרתי אחד אחד, ויצא לי מספר אחר, יצא לי ה' תתמ"ז. תגובת הכתב והקבלה. ושגה ברואה ולא ראה ישר. אתה מבין את ההתחכמות של הישר, כן? הוא לא ראה ישר, הישר, כן? אז ובכן, שגה ברואה ולא ראה ישר, כי לא שם עין השגחתו על ההבדל שבין המסורה הפרטית שבין אחר כל הפרשה ופרשה, ובין המסורה הכללית שבסוף כל ספר. זאת אומרת, זה נכון שלשניהם אתה קורא מסורה, וכמו שאמרנו מסורה מסוג אחר, אבל יש מסורה שקורא לה פרטית, הכוונה נקודתית, הכוונה כל פרשה ופרשה, ויש מסורה כללית של הטוטל של הספר. שני דברים שונים. למה? כי המסורה הפרטית שבסוף יתרו אמרה מספר פסוקיו עין בית סימן יונדב, ובאמת, כאשר נחשוב מספר הפסוקים לפניהם פרשת יתרו הם סך עין ה', זאת אומרת לא 72 אלא 75. וכן מהמסורה הפרטית שבסוף ספר פרשת בית חנן נמסר סכום פסוקיו סך קי"ח סימן עזיאל, או זיאל בלי ו', ובאמת מספר פסוקיו שלפניהם עולה מספר קכ"ב, פער של 4. אמנם כאשר נשקיע בעין הבחינה אין דברי המסורות סותרות זה את זה. למה? והכל תלוי, כמו שרצית לומר, במספר פסוקי 10 הדיברות. כי לפי המפורסם בכל ספרי הקדמונים יש ברוב פסוקי הדיברות שני מיני טעמים שונים זה מזה, מה שאנחנו מכנים טעם תחתון וטעם עליון. והדברים האלה כבר מבורים היטב באיחוד מדברי קדמוננו המדקדקים, מעידות כמה כתבי יד שונים וצריך להגיד בזה. אז למה זה פותר את הבעיה? 18, מעתה. כאשר תחשוב מספר הפסוקים שבא עכשיו יתרו, חוץ מפסוקי 10 הדיברות מן הנוחד אשר לרעך, תמצא סכומם עולה סך ס"ב 62. ואם המסורה הפרטית שבסוף יתרו אומר שום פסוקיו עולה עין ב', כלומר הפרש של, או עולה עין ב', זאת אומרת תוספת של 10 מעבר לס"ב, על כוכך חלקה פסוקי הדיברות ל10, 62 ועוד 10, 72. אז זה לגבי המסורה הפרטית. לעומת זאת, המסורה הכוללת האומרת שבספר שמות סך פסוקיו ארד יתרים כשלוש על המסורה הפרטית, על כוחה חלקה הדיברות ל13 פסוקים. זאת אומרת, היא הפרישה או היא הרוויחה עוד 3 פסוקים. וכן, אז זה לגבי יתרו. אותו דבר בדברים, בבית חנן. וכן, כאשר תחשוב בבית חנן סכום פסוקי חוץ, פסוקי הדיברות, יעלה ביתך ק"ט 109 חוץ מאשר 10 הדיברות. ואם המסורה הפרטית שבסוף בית חנן אומרת שסכום פסוקיו עולה קי"ח, על כוחה חלקה פסוקי הדיברות ל9 ולא ליותר מזה. אז ממילא המסורה הכללית האומרת שבספר דברים סך פסוקיו תתקנ"ה יתרים ג' על מסורה פרטית על כוכך חלקת הדיברות שבית חנן יש 12 דיבורים. זאת אומרת, איך התייחסה לזה? שוב, ההפרש בין טעם עליון טעם תחתון. וראיתי בחומש כתב היד השרן שלפיה נראה ממנו נכתב מזמן קדמון מאוד, בעוד שהיה נהוג בינינו לתרגם כל מקרא ומקרא בין קריאת תורה בציבור. כלומר, הדרך שהתימנים ממשיכים בה, שהיו אומרים תרגום אחרי כל פסוק ופסוק,
כי אחר כל פסוק ופסוק שבתורה נכתב התרגום שאחריו. היום יש גם כן הציעו דברים כאלה שאחרי כל פסוק יש את התרגום. אז הוא מצא את זה גם בחומש ישן. כי אחר כל פסוק ופסוק שבתורה נכתב התרגום אחריו. ומצאתי שבדיברות הראשונות ביתרו נכתב פסוק אנוכי למקרא בפני עצמו, והתרגום עליו אחריו, כלומר פסוק אנוכי ותרגום, אחר כך התחיל לא יהיה לך שאומרים מצוין כולו מקרא ואחריו התרגום עליו. זאת אומרת שבעצם עשו כל פסוק פסוק בנפרד. אמנם בדיברות האחרונות ויתחנן נכתב במקרא מן האנוכי אלה שאומרים מצוותיו ואחר כך התרגום עליו, וזה דברי ממש. כלומר אני רואה כאן שכאן פיצלו כל פסוק ואמרו אחריו תרגום, בעוד שכאן איחדו כמה פסוקים כי ראו את זה כדיבר אחד. אז ממילא אתה רואה שתבוא ההפרש בין זה לבין זה. אז מילא ישוב העניין. זאת אומרת התפיסה שמשהו קרה במסורה הפרטית והתפיסה שמשהו קרה במסורה הכללית זה שתי תפיסות שונות לגבי מה? לגבי 10 דיברות, אם אתה סופר אותם כ10 פסוקים, הם 10 דיברות, אבל אם זה 10 פסוקים או שזה 13 פסוקים, 19. ודע, בפרשת וישלח ישנם קנ"ג פסוקים, ולפי המסורה ישנם קנ"ד. למה? למה נוסף פסוק נוסף? ועל כוכך חישבו פסוק וילך ראובן וישכב בלעד פילגש אביו לשני פסוקים, על פי שני הטעמים שבו. הוא אומר בעצם איך להתייחס לפסוק הזה? והיו בני יעקב 12 שחותם את זה. זה אותו פסוק או זה שני פסוקים? אז זו בדיוק השאלה. אז לכן הקנ"ג, קנ"ד נובע מהשאלה אם אתה רואה את זה כפסוק אחד או שניים. ואין לומר פני הפרשה פתוחה באמצע פסוק לל"ה. למה? אולי תגיד שהפרשה הפתוחה שבאמצע היא זו שעשה את הדבר הזה. לא, כי פרשת פנחס שיש גם כן פסקה באמצע פסוק אחרי ויהי חיי מגפה ויחי מגפה ויאמר וכו' וכו'. גם שם איך אתה מונה? לא ככה, אני עכשיו רק פסוק אחד. אז על כוחה זו לא זו הסיבה. 20, ובזה צריך לחתום גם את האמירה הזאת וגם באופן גט גם הקבלה, תפיסה עקרונית. 20, ותהיה זאת לעדה ואזהרה למעיינים שלא יעזו בניהם לומר קדמוננו, טעות הייתה בידם, כי וכל הקדמונים טעו. לא, כי כל דבריהם זכים וברורים, והחיוב עלינו חסרי המדע לכבוחותיהם ולרדוף בדרכיהם, כי מהם תצא תורה. תם ונשלם הכתב הקבלה, ובעזרת השם נעבור לפרשן הבא. כל טוב.